שלום דוד, מה שלומך? שלום רב, ברוך השם. אני מאוד מאוד מודה לך שהסכמת להצטרף אליי לכבוד ולי. בכל זאת, יש מאחוריך המון שנים של עשייה בתחום שלך, שלמיטב הבנתי הוא ייחודי בישראל, כלומר, אני לא חושב שיש עוד הרבה כמוך שעוסקים ב... באופן כל כך מובנה ואקדמי בתחום הדעת שלך. אני, לדעתי, אני עדיין היחיד בארץ עם PhD ממש בתחום הזה. שאגב, סתם... באקדמיה, כן. זה סתם מתוך סקרנות, לא שאני רוצה שמישהו ינשוף בעורפך, אבל אתה יודע להסביר למה זה המצב? כי בארץ אין את התחום הזה עדיין. יש לי סטודנטים שסיימו ועשו מחקרים בתחום, אבל לא ממש תוכנית לימודים סדורה לחלוטין. לצערי בארץ לא הצלחנו להרים את זה. אני עשיתי את הדוקטורט שלי באוניברסיטת מינסוטה בארצות הברית, ושם באמת הייתה תוכנית סדורה. זו אחת הסיבות. אני מבין. טוב, אני דווקא חשבתי שהבעיה היא בצד של הביקוש, אתה אומר שהבעיה היא בצד של ההיצע. ביקוש רב מדי. אני לא יכול להנחות כל כך הרבה אנשים. הבנתי. טוב, אז אולי באמת כדי ש... למרות שבאמת אני חושב שהשם שלך, אני חושב שהפער בין המוכרות של השם שלך לבין ההבנה האמיתית או העמוקה של מה אתה עושה הוא גם אחד מהגדולים. אז אני הייתי שמח ככה שבתור פתיחה תסבר את אוזנינו לגבי תחום הדעת שלך והעשייה שלך, כדי שנוכל לצאת לדרך שאנחנו מיושרים לפחות מהבחינה הזאת. טוב, צריך לעשות את זה בקצרה. אני באופן כללי כבר למעלה מ-30 שנה באוניברסיטת בר אילן, ואני עוסק בעיקר בטכנולוגיות עתידיות והשלכות שלהם על תהליכים חברתיים, כלכליים, וגם מאוד ספציפי קוגניטיביים. במעבדה שלי אנחנו עושים מחקרים למכביר כיצד אפשר לקחת טכנולוגיות עתידיות ולשפר בעזרתן את ה-IQ. דווקא הקטע הזה פחות מוכר אצלי בציבוריות, כי זה ממש אקדמי ופיתוח ומאמרים. הספרים שלי שהפכו להיות מאוד מוכרים הם אלה שפתחו את הצוהר לקורא הישראלי לתחום הזה כדיסציפלינה. ושם אני עוסק מחוץ לאקדמיה בייעוץ לארגונים גדולים. הייתי יועץ של נציב הדורות הבאים בכנסת, שניסינו לדחוף חשיבת עתיד ארוכת טווח לתהליכי החקיקה. הייתי במולמו"פ, המועצה הלאומית למחקר ופיתוח, לנסות לפתח את התעשיות הטכנולוגיות במדינת ישראל עם ראייה ארוכת טווח, וכמובן אני בסטארט-אפים וגם בפיתוח וגם בייעוץ, ויושב בוועדות השקעות למיניהם. אז כך שהתחום שלי באופן כללי זה להביא שיטות מחקר עתידניות לתוך תהליכי קבלת החלטות, ולתוך כמובן פיתוח ספציפי של טכנולוגיות או של פרויקטים גדולים לאומיים ובינלאומיים. ששוב, מה שהתקבע בתודעה הציבורית זה שכבודו יודע מה העתיד, זאת אומרת, שלכאורה אתה יושב או עם מכונת זמן במשרדך, או עם איזה כדור בדולח. או שחזרתי מהעתיד. כן, כן, אמרתי, או שיש לך מכונת זמן, או שיש לך כדור בדולח כנראה, זאת אומרת, אלה שתי האופציות היחידות שאני מכיר לפחות לגבי, ושאם רוצים לדעת, לענות על השאלה שכולם שואלים בסלון, מה יהיה, אז כנראה שאתה האיש שמתאים לענות עליה, אבל אם אני מבין נכון, זה לא מדייק לגמרי את העשייה, לא בגלל שאתה לא מתעסק בעתיד, אלא בגלל שאתה כנראה כמו כולנו לא חזרת ממנו, זאת אומרת אתה לא יודע מה יהיה בעתיד, אבל אתה כן רוצה לעזור לאנשים לקבל החלטות לגבי העתיד שלהם בצורה יותר מושכלת.
או יותר נכונה, אם אני מבין נכון. אנחנו פשוט מנסים לשפר את ההווה, רק אותנו לימדו שכדי לשפר את ההווה, אנחנו צריכים ללכת ללמוד את העבר, אנחנו באים ואומרים, זה לא מספיק, אנחנו צריכים להסתכל על ההווה גם מהעתיד, ואז אולי אתה רואה את זה אחרת ועושה אחרת, במילים אחרות, הרבה מאיתנו ודאי חוו את החוויה הזו ואמרו, אם לפני 20 שנה הייתי יודע מה שאני יודע היום, יכול להיות שהייתי עושה משהו אחר. אז אנחנו מנסים לעשות את זה בצורה סדורה, מתודולוגית, לא לחכות בעוד 20 שנה להבין מה קורה היום, אלא לנסות כבר היום להבין מה שאולי בעוד 20 שנה אנחנו נבין. ואם להיכנס קצת, לעשות איזה drill down לתוך המתודולוגיה, אם אני מבין נכון, ושוב, זה מן הסתם לא תחום הדעת שלי, אבל אם אני מבין נכון, בעצם בסופו של דבר, כשמסתכלים על זה מבחינה צורנית לפחות, יש ארבע דרכים להסתכל על מה יהיה בעתיד. באופן כללי, התחום הזה זה ענף של תחום אחר במדע. שנקרא חקר מערכות. אנחנו בסך הכל מנסים להבין איך מערכות מתפתחות, על מנת לנסות לזהות את הוקטור שלהם בעתיד. אוקיי? ואנחנו בדרך כלל טוענים שיש למעשה אינסוף אפשרויות של העתיד. אבל אנחנו מחלקים את האפשרויות הללו לארבע קטגוריות. כאשר כל קטגוריה יש לה שיטות מחקר משלה, ויש לה רציונל משלה, ויש לה מטרות משלה, אז הקטגוריה הראשונה של חקר העתיד, אנחנו קוראים לה חקר מגמות סבירות. זאת אומרת, מה סביר שיתרחש? כאשר הגדרה של סביר זה בערך לפחות 60-70% סבירות שזה יתממש. ויש קטגוריה שנייה, שזה מה שאנחנו קוראים לו עתידים אפשריים. סבירות שיתרחשו זה לפחות 50%. ויש קטגוריה שלישית, אנחנו קוראים לה עתידים פורעים, שזה סבירות שהתרחשו, זה בין 20-30%, ואנחנו חוקרים הרבה מאוד בזמן האחרון את הסבירויות הללו, משום שיש דברים שנראים לנו כרגע לא הגיוניים, אבל אם הם התרחשו, הם מזעזעו את אמות הסיפים של מערכת, תחשוב על אוקטובר, מה שקרה לנו פה בארץ, ויש כאלה שיגידו שזה היה בלתי ניתן לצפייה, אבל אפילו אם זה היה רק 20-30%, שזה יתרחש, אז היינו צריכים להתכונן כמו שצריך. זו המטרה. ויש כמובן קטגוריה רביעית שנקראת חקר עתידים רצויים. ואת אנשים חושבים שאם אתה כבר רוצה משהו זה כבר טוב. אז אנחנו מנסים להבין אם מה שאתה רוצה באמת יכול לגלגל מגמות בדרך שהיא באמת רצויה לך. אחרת, אז אל תעשה אותם, אפילו אם אתה חושב שזה רצוי לך. וככה אנחנו כמובן בעזרת שיטות מחקר שאנחנו גם מפתחים או לוקחים עם דיסציפלינות אחרות, אנחנו מנסים להבין איך מערכת מתפתחת ומחלקים את זה לארבעת האפשרויות הללו ועוזרים לתהליכי קבלת החלטות. עכשיו שלא יהיה ספק, המטרה של חקר העתיד זה לא לדעת את העתיד. קצת ענווה, אפילו 70% זה רחוק מלדעת עתיד. כל המטרה באמת זה לנסות להבין טוב יותר את ההווה. כי אנחנו חושבים שאנחנו מבינים את ההווה, והאמת היא שלוקח הרבה זמן עד שאתה מבין מה יתרחש. לא רק שאתה מבין, אתה גם יודע מה היה, הרבה דברים אנחנו לא יודעים. אז לוקח הרבה זמן עד שאתה יודע, ורק אחרי זה אתה מתחיל להבין, וגם אז יש חילוקי דעות איך להבין תהליכים היסטוריים ואירועים היסטוריים. אז אנחנו מנסים להיות פרואקטיביים בתהליך החשיבה הזה, שוב, הכל על מנת לשפר את ההווה שלנו, לא מעבר לכך, אנחנו טוענים יותר מזה. אנחנו טוענים שאם מישהו חקר את העתיד וזיהה אותו והדבר יתממש, הוא לא עשה את העבודה שלו. כי גם אם הוא זיהה משהו חיובי, אז יכולנו לעשות את זה יותר חיובי אם היינו עושים משהו. וכמובן, אם הוא זיהה משהו שלילי וזה יתרחש, היום ונורא, כי כל המטרה היא לעקוף את הדברים השליליים. זה מה שהמין האנושי עשה מאז ומתמיד, אבל הוא עשה את זה עם תחושות בטן, עם כל מיני שיטות החיות כאלה של קריאה בקפה ובכוכבים, אנחנו פשוט עושים את זה בצורה מתודית, מדעית, שהמאפיין העיקרי של המתודה המדעית זה כמובן רפליקטיביות. זאת אומרת, אם מישהו אחר יעשה את אותו תהליך, הוא יקבל את אותה תוצאה. וכך אנחנו פחות מבטיחים לעצמנו שמה שקיבלנו, התוצר שקיבלנו הוא מהימן ותקף, שזה בעצם הדבר הכי יפה
בהתפתחות של החשיבה האנושית, שאנחנו, כשאנחנו יודעים משהו, אז אנחנו יודעים אם מה שאנחנו יודעים הוא נכון, או כמה הוא נכון, ואם יש משהו שאנחנו עדיין לא יודעים. שזה מה שקידם את הציוויליזציה האנושית ב-300 השנים האחרונות, במה שאנחנו קוראים לו כרגע בתקופה ההיסטורית הזו, המדע האמפירי. של מה יש שם בארגז הכלים, זאת אומרת, אני מניח שבשביל באמת להבין את זה, אז צריך כמה שנים באקדמיה, אבל בכל זאת לנסות להבין מה הופך את זה למדעי, כמו שאתה אומר. כי לחשוב על תמונות העתיד כמו שאתה תיארת אותן, יש פה ארבע אפשרויות, אני יכול לשבת עכשיו בבית ולחשוב על כל אחת מארבעתן בעצמי, נכון? ולהתחיל לדמיין אותן, ולהעלות אותן על הכתב, זה לא יהפוך את זה למשהו שהוא מדעי. זה לא מדע. המדע מאחורי זה למשל, אנחנו לפחות יוצאים מנקודת הנחה שיש היגיון איך מערכות מתפתחות. ואנחנו מחפשים את ההיגיון הזה, לא תמיד אנחנו מוצאים היגיון איך מערכת מתפתחת, לפעמים אנחנו מוצאים מחזורים או דפוסים שחוזרים על עצמם, בכלכלה, בחברה, בביטחון, ביחסים בינלאומיים, מתקפים את המחזורים הללו, ובעזרתם אנחנו אומרים, יש סיכוי שזה עדיין ימשיך, זה לא בטוח תמיד שזה ממשיך אותו דבר, אבל לפחות אתה אומר, יש סיכוי של 75% שזה ימשיך המחזור הזה, ולכן בוא נעשה כך וכך היום, אם הדברים נראים לנו טובים או פחות טובים. עכשיו, איך עושים את זה? זה מודלים מתמטיים ומודלים סטטיסטיים מאוד מורכבים, היום יש לנו גם תוכנות מחשב, שבעזרתם אנחנו מכניסים כמויות אדירות של נתונים, על מנת למצוא דפוסים, בין אם זה בהיסטוריה, בין אם זה במערכת כלכלית כלשהי, בין אם זה באיזושהי סוגיה גיאופוליטית, שזה אחד הדברים הכי יפים שהמין האנושי הגיע אליו, יש לנו היום כמויות אדירות של נתונים, ואנחנו לא יודעים לעשות בהם כלום. וזה מה שהביא אותנו אגב לפתח את מה שאנחנו קוראים לו AI, שזה לנבור בכמויות גדולות מאוד של נתונים, על מנת לזהות דפוסים, בין אם זה דפוסים של שיחה, של מלל, של משפטים, או דפוסים של משתנים כלכליים, או משתנים דמוגרפיים, וכן הלאה וכן הלאה. הרעיון הוא שאנחנו כבר לא מסתפקים בלמצוא דפוסים בעזרת המוח שלנו, שזה מה שהמדע עשה תמיד, אלא אנחנו משתמשים כרגע בכלים ממוחשבים שיכולים להכיל כמויות גדולות מאוד של נתונים, ובתוכם או מתוכם לנסות לראות אם עולה איזשהו דפוס, ואז אתה מתקף אותו יותר טוב מאשר סתם בעזרת איזשהו מתודולוגיה פחות ממוחשבת, וככה אתה מגיע ואתה משפר כל הזמן את היכולת של המין האנושי להבין מה עומד להתרחש. שוב, זה לא אומר שזה באמת מה שיתרחש, אבל אם אתה בא ואומר, יש סבירות שתפרוץ מלחמה, סבירות של 70%, אתה לא תתכונן, זה היום ונורא, אתה תכניס אותך לכלא. Okay, אז זה פחות או יותר צורת העבודה, ויש היום בידינו מאות שיטות מחקר. אני מכיר כמה מאות שיטות מחקר שמשתמשות במודלים מתמטיים וסטטיסטיים, וכלה בשיטות מחקר איכותניות, ואנחנו כאן ממשיכים כל הזמן לפתח את השיטות הללו ולשפר אותן ולהמציא חדשות ולחבר מתודולוגיות מדיסציפלינות שונות ולהעצים אותן, זה בעצם המטריה. אני את הדוקטורט שלי עשיתי באוניברסיטת מינסוטה, שם באמת זו היה המיקוד של הלימודים, שזה שיטות מחקר, והדוקטורט שלי היה ממש לפתח שיטת מחקר ולתקף אותה ולעשות לה case study וכן הלאה. אתה יכול בשביל לסבר את האוזן של המאזינים לתת דוגמה לאיזה דפוס או שניים, זאת אומרת שנבין כשמדברים על דפוס על מה אנחנו מתכוונים? אז למשל יש מלא דפוסים, אבל כרגע עולה לי בראש הדפוס של אימותים שנגזרים מהרבה מאוד משתנים. אנחנו נמצאים בתקופה של אימותים. אז למשל, שני חוקרים, אחד בשם שטראוס ואחד בשם האווי, מצאו מודל של 80 שנה, מחזור של 80 שנה בהיסטוריה של,
של התרבות המערבית, אוקיי? אני מדגיש את המילה הזאת, תרבות מערבית. ומצאו ש-80 השנים הללו בדרך כלל מתחילות באיזשהו משבר גדול מאוד, ביטחוני, בעימות גדול מאוד, ו-80 השנים הללו יש בהן 4 תקופות, כל תקופה יש לה מאפיינים שונים, עד אשר בסוף אותם 80 שנה, שוב, אירוע גדול מאוד שמתחיל לעצב מחדש את הסדר החברתי, את הסדר הכלכלי, וכמובן יחסים בינלאומיים, הם מצאו את המחזור הזה שהוא כבר עובד לפחות, כי היה להם מספיק נתונים מ-500 השנים האחרונות, וזה מדהים לראות איך בעזרת מודל כזה, למשל, הם התחילו לספור את המשבר הגדול מלחמת העולם השנייה, וטענו ש... בתחילת המאה ה-21 הולך להיות משבר גדול מאוד על אחד הסימנים או הסממנים של הסדר הגלובלי שהתפתח אחרי מלחמת העולם השנייה, ותוך 20 שנה אנחנו נגיע לקליימקס יותר גדול שבו הסדר יתחיל לקרוס, אנחנו נצטרך לפתח סדר חדש, והוא יכול לקרוס כמובן או בצורה אלימה כפי שקרה בעבר, או בתעוקה כלכלית וגיאופוליטית גדולה מאוד. עכשיו, כל מי ששומע אותי, אני מניח שכבר יבין על מה אני מדבר. עכשיו, זה למשל מודל מאוד יפה שהתפתח, והוא כבר חוזר על עצמו 7 פעמים, אז לבוא לומר שהוא לא ימשיך להתפתח, זה כבר מסוכן מדי. אוקיי, אבל בעזרת המודל הזה, אני למשל הרבה מאוד פעמים, כבר בתחילת שנות ה-90, אמרתי, בתחילת המאה ה-21 הולכת להיות מתקפה, קשה מאוד על על הסממנים הגדולים של הסדר הקיים, שזה בניין מאוד חשוב, או זה מוסד מאוד חשוב בינלאומי, ואנחנו נתחיל להתגלגל לקראת קליימקס יותר גדול. זאת דוגמה שאפשר לומר אותה במילים, ולא לראות את זה בגרפים, אבל הגרפים שלנו בתחומים רבים, הם פשוט לפעמים מהממים אותך לראות מחזורים, ולראות דפוסים, כמעט בכל תחום היום יש לנו דפוסים, ויש היום כתבי עת מדעיים שבזה הם עוסקים כל הזמן, ומאמרים וכמובן כנסים בינלאומיים שכל הזמן מראים את הדפוס שעומד להתרחש בכלכלה או בחברה או בביטחון או אפילו תחשוב על גוף האדם. אנחנו נולדים ועוברים העולם הזה באיזשהו דפוס, שזה מתאים לכולנו, פחות או יותר. כמה זמן לוקח לנו גדילה, כמה זמן לוקח לנו מהשנות הטיפש 16 שלנו, מתי אנחנו מגדלים, מתי אנחנו מגדלים אותם, מתי אנחנו מתחילים מחלות, זה פחות או יותר דומה אצל כולם. הדפוס הזה בחיי, מחזור חייו של האדם, הוא דפוס מאוד ידוע, הוא כבר הפך להיות אפילו טבלאות, וככה ילד שנולד ולוקחים אותו לטיפת חלב, אז יודעים בדיוק באיזה רובריקה הוא נמצא בחודש ה-18, אם הוא באמת בגובה הנכון, או שהוא חלילה לא מתפתח מספיק, או שהוא מתפתח גבוה מדי, ולפי זה אנחנו בעצם ממסדים את המדיניות שצריך לעשות על מנת לטפל או בתופעות שליליות, או בתופעות חיוביות ולחזק אותן. זה מעלה לי אמת שתי שאלות ושאלות שונות. האחת היא עוד פעם נעה בין הצד הדטרמיניסטי שיש כאן, כי יש פה מחזוריות, על אפנו ועל חמתנו. זאת אומרת, אתה אומר בסוף אחרי הכל, אם בודקים את הדברים לעומקם, אז יש פה מידה של מחזוריות, ומצד שני אתה גם אמרת בעצמך, בענווה, שהמחזוריות הזאת לא בהכרח חייבת להימשך לעד. זאת אומרת, השאלה היא איך יודעים מתי המחזוריות הזאת היא כבר לא נמשכת. זאת אומרת, המטרה היא שהמחזוריות לא תמשיך. אני מקווה שהייתי ברור, אם לא, אז אני אסביר את זה ביתר חדות. המטרה היא להביא לידי ביטוי את הבחירה החופשית שיש לייצור הזה, לייצור התבוני הזה. כי אם אתה מוצא איזושהי מחזוריות שמובילה אותך למלחמה, אז בוא, תפעל כדי שזה לא ימשיך. זו המטרה. עכשיו, פה אנחנו נכנסים לשאלה אחרת. מה משקל הבחירה החופשית בתהליכים גדולים מאוד? אוקיי? אז שם אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שיש עלינו כוחות אדירים שפועלים.
והכוחות הללו הם, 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 הם מעבר לרצון שלך וליכולת שלך לפעול, או אתה בסך הכל בתוך קונטקסט אדיר. אבל אם אתה באמת רוצה שהפעולה שלך תהיה אפקטיבית, אתה חייב לדעת באיזה קונטקסט אתה נמצא, באיזה כוחות אדירים, בתוך איזה כוחות אדירים אתה פועל, ורק אז אתה יכול להביא לידי מימוש את הבחירה החופשית שלך ביעילות גדולה יותר, ואתה לא תבזבז את האנרגיה שלך באיזה כיוון שבכלל, איפה אתה ואיפה היכולת שלך להשפיע. את כל הרעיון הזה של חקר העתיד בא בעצם לחדד ולהוסיף משקל ליכולת שלנו לשנות תהליכים, ולא להתגלגל לתוך תהליכים. כן, אבל אתה אומר פה עוד משהו שהוא חשוב, ובאוזניים של מרב האנשים אני לא בטוח שהוא נתפס נכון. זאת אומרת, כשאתה אומר על היכולת שלנו לשנות, על היכולת של האדם הפרטי לשנות, אנחנו הורגלנו לפחות במאה השנים האחרונות, שלאדם הפרטי יש איזושהי, יש יותר שליטה על חייו ממה שהיינו נוטים לחשוב לפני 200 שנה. זאת אומרת, כל הגישות האימוניות וכל אימוניות, לא אמוניות, הפוך, שאומרות שאם תרצה אז אתה יכול, ומה... אנחנו יותר מדי מושפעים מהחשיבה האמריקאית, yes we can, מה yes we can, יש כוחות אדירים, אתה רואה את זה בהיסטוריה, מנהיג עולה, והוא חושב שיכול לשנות את המציאות. אגב, אני אוהב לצטט תמיד את פרס, זיכרונו לברכה, שתמיד היה אומר, מנהיג חושב שיכול לשנות את המציאות, מה שהוא לא מבין זה שהמציאות משנה אותו. לוקח, לפני הבחירות אתה יכול להגיד מה שבא לך, אחרי זה אתה נכנס לתוך תהליכי קבלת החלטות, ואתה רואה איזה כוחות אדירים פועלים עליך, ומנתבים אותך פחות או יותר. זה לא שאין לך יכולת להשפיע, אבל אם אתה מודע לכוחות הללו, אתה מחפש את אותם פינות שבאמת העשייה שלך יכולה להשפיע, ולא פועל נגד איזשהו קיר שאיפה אתה ואיפה אתה יכולת שלך להשפיע. אז צריך להיות ענבים ביכולת הזו של האדם. אנחנו כמובן נתנו למשקל גבוה מדי לפרט ב-200-300 השנים האחרונות, אבל לאט לאט אנחנו גם מתעוררים להבין שזה לא מה שחשבנו. אתה רואה את זה אצל מנהיגים, אתה רואה מנהיגים שמדברים, דברים, דברים, מקבלים את המושכות בידיים ועושים משהו אחר, או עושים את מה שהקודם שלהם עשה. ואותו דבר גם אנחנו, כמה בחירה חופשית באמת יש לאדם? אנחנו נולדים להורים מסוימים, לקונטקסט חברתי כלכלי מסוים, בתוך גנטיקה מסוימת, בתוך פרצוף מסוים, זה מנתב אותך, תרצה או לא תרצה, אנחנו לא מודעים לזה, יש לנו רצון שזה בכלל לא יהיה קיים, שמשהו אחר יהיה דומיננטי, אבל אנחנו עדיין נמצאים בשלב הזה באבולוציה שבו כל המשתנים הללו משפיעים מאוד, אבל אנחנו כל הזמן נאבקים כדי לדחוק ולהרחיב את המעטפת שלנו, שזה מה שעושה אותנו כל כך תבוניים. אנחנו מרחיבים את המעטפת הפיזיולוגית, אנחנו לא מקבלים את זה שיש לנו גנטיקה מסוימת, אנחנו נעשה התעמלות ואנחנו נצחצח שיניים, ואנחנו נלך לרופא, ואנחנו נעשה בניתוח, ואנחנו נתקן את הפנים, ונוסיף בוטוק, ואנחנו כל הזמן נסים לדחוף את המעטפת שלנו, אבל המעטפת היא מעטפת, היא נתונה, אנחנו בתוך זה. רמת הבחירה החופשית של אדם היום, אפילו האדם הפרטי, היא הרבה יותר נמוכה ממה שהוא מדמה לעצמו. ומי שמבין את זה, ויש לו ענווה להבין את זה, אז יש לו יכולת יותר לפעול בענווה הראויה בתוך הקונטקסט שלו, ולעשות את המיטב. וחז"ל כבר אמרו, ולא עליך המלאכה לגמור, אל תנסה לכבוש את העולם אתה. כן, אני זוכר שהיה איזה מנכ"ל שאמר לי, היה לנו רבעון נהדר, אני מקווה שגם ברבעון הבא אני אצליח לא להפריע. שיהיה בזה אלף אלפי הבדלות, אבל זאת אומרת המדע שבו אתה עוסק, גם עוסק בפרקטיקה של היכולת לשנות את המציאות, כי זה בדרך כלל לא משהו שנכנס לתוך תחומי הדעת, או לתוך תחום המדע. המדע בדרך כלל אומר, אני לא מתערב במציאות, אני רוצה להבין אותה. יש פה... זו הנקודה הכי בעייתית בתחום שלנו, כדיסציפלינה מדעית. בשביל זה היא מתקשה מאוד לקבל מעמד באקדמיה, כי האקדמיה
יצא מנקודת הנחה שאנחנו רק צופים. המטרה שלנו זה רק לצפות, להסתכל, להעריך ולשקף את מה שצפינו בו. ואפילו יותר מזה, אסור לנו להתערב. באה הדיסציפלינה הזאת, באה ואומרת, מי אנחנו שאנחנו? היום אנחנו יודעים, עצם זה שאתה צופה אתה כבר מתערב. אז בוא נעשה את זה בצורה מודעת. אז בוא נעשה את זה בצורה מושכלת. אז בוא ניקח תפקיד כצופה בתוך תהליכים שמתפתחים. עכשיו, אתה יודע, להגיד כזה דבר היום לאקדמאים רבים, במיוחד מדעי המדויקים, זה לזעזע את אמות הסיפים שלהם. וכשיש לך זמן והם בקשב קצת איתך, הם מתחילים להבין שזה בדיוק מה שהם עושים גם כן. אוקיי, היום בכלל המדעים היותר חדשים, הם מדברים על הצופה. ודאי וודאי, קוונטום פיזיקס וכאלה דברים, הצופה הוא מאוד חשוב. אז המדע שהיה ב-300 השנים האחרונות, ניסה להיות אובייקטיבי, אין כזה דבר. ניסה להיות מחוץ למערכת. אנחנו בחוץ למערכת, אנחנו בתוך המערכת. זה לא שאנחנו צופים בעולם הזה מאיזה פלנטה אחרת. אנחנו בתוך העולם הזה, מתוך העולם הזה אנחנו צופים, בעצם הצפייה אנחנו משפיעים. אבל שיחקנו אותה כאילו שאנחנו אובייקטיביים. אנחנו לפחות באים והתגרנו אותה הרבה מאוד מדעים, ואמרנו להם, אי אפשר להיות צופה. הצופה בהגדרה הוא כבר השפיע. ובשביל זה גם מתפתחות שיטות מחקר היום, שלחלוטין מורידות את הצופה, כמה שאפשר. עושים את זה בכל מיני שיטות, החל מ... דאבל הירינגס כאלה, שקבוצות שונות, היום עושים את זה בטריפל כאלה, קבוצות שאפילו לא יודעות שיש מחקר, לא שהן יודעות שהן רק קבוצת ביקורת, או לא קבוצת ביקורת, אלא בכלל לא יודעות שיש מחקר, ברגע שהן לא יודעות שיש מחקר, אז הן פחות משפיעות, כאשר הן לא יודעות בכלל שיש מחקר. וכך אנחנו בעצם מנסים לשפר גם את הדיסציפלינה המדעית, שזה עוד יותר מאתגר לא מעט דיסציפלינות אחרות. אבל לא עליך המלאכה לגמור, אנחנו סך הכל מגיעים עם איזשהו רציונל מסוים, בהתחלה הוא מאוד בלתי רגיל להרבה מאוד דיסציפלינות מדעיות, ולאט לאט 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 המהפכות הללו נוצרות בתבונה האנושית, ואנחנו כבר הגענו לשלב שבאמת יש יותר ענווה מדעית, לא כמו שנות ה-70 חשבנו, זהו, פתרנו את כל הבעיות, מדע וטכנולוגיה פותר את כל הבעיות של האנושות, מסתבר שיוצר גם בעיות. אלא אנחנו לאט לאט, כמו כל מערכת באבולוציה, יש לה עליות ומורדות, יש לה פרדיגמות שמתבררות כאיומות, ולאט לאט אנחנו משתפרים. אז הדיסציפלינה שלנו דוחפת עוד קצת את המדע, להבין כמה הוא בתוך המערכת, ולהבין כמה הוא צריך להיות ענב, ולהבין שהמטרה של המדע זה לא לחקור את המציאות בלבד, אלא לשפר אותה. שזה משפט לא, אתה יודע שאנשים ששמעו אותי אומר את המשפט הזה לפני 30 שנה, הזדעזעו. היום אתה אומר את זה, זה נשמע הגיוני. וככה בעצם למעשה אנחנו מתפתחים. כן. התחלת לדבר על העניין של הטכנולוגיה שפותרת את כל הבעיות, אבל אני מניח שלטכנולוגיה יש גם צד נוסף, שהוא גם תשלום מחיר. וגם אמרת בתחילת דבריך שבעצם רוב ההתעסקות המדעית יותר או הפחות מוכרת שלך בדיוק בתחום הזה של השפעת הטכנולוגיה והיכולת של הטכנולוגיה לשפר ולשנות את חיינו. האם אתה יכול להגיד משהו על הדבר הזה, על מערכת היחסים של בני האדם עם טכנולוגיה? תראה, אחד הדברים מרבית האנשים לא מודעים אליו, זה שורש המילה טכנולוגיה. אוקיי, שאל כל אחד יגיד לך, טוב, זה טכני, זה מכני. האמת היא שזה לא, זה לא שורש המילה. שורש המילה זה ביוונית עתיקה, זה טכנוס. טכנוס זה אומנות. זאת אומרת, הכלים שאנחנו מפתחים, כמו כל אומנות אחרת, בעזרתם אנחנו מביעים דברים עמוקים בתוכנו. כשאנחנו מציירים, אנחנו מביעים משהו, כשאנחנו כותבים סיפורת, כשאנחנו, אני יודע מה, יוצרים איזושהי, מגלפים משהו,
אנחנו מביאים משהו מאוד עמוק ששיטות אחרות או יכולות אחרות או כלים אחרים לא יכלו להביע. אני יכול להביע דברים במילים שאני לא יכול להביע בציור, אוקיי? וכן הלאה. ואנחנו מביעים בעצם פחדים, שאיפות, רצונות, דעות וכן הלאה. אותו דבר טכנולוגיה. טכנולוגיה זה בעצם עוד דרך אמצעי הבאה, בעזרתו אנחנו מביעים את הדברים הכי עמוקים בתוכנו. אז בואו תיקח דוגמה למשל, אוקיי? תראה, אתה ואני כרגע יושבים ממרחקים אדירים אחד מהשני, והם משוחחים ומעבירים מידע. עכשיו, יש כאלה יגידו, טוב, זה בשביל נוחות. לא, לא, זה לא בשביל נוחות. זה, פיתחנו את הטכנולוגיות הללו משום שאנחנו לא מקבלים את זה כדבר נתון שאנחנו תקועים במרחב ובזמן. אני לא מקבל את זה שאני תקוע באיזשהו בניין, באיזשהו חדר. אוקיי? ולכן אני רוצה לפרוץ אותו. אז איך אני פורץ אותו? לאט לאט אני פורץ אותו בעזרת גלגל, כדי לנוע ממקום למקום יותר רחוק, אחרי זה אני פורץ אותו בעזרת כנפיים, לטוס ממקום למקום, ואחרי זה אני פתח טלפון, שהקול שלי יישמע מקצה עולם לקצה עולם, אני לא רוצה שיישמע רק 100 מטר ממני, ואותו דבר כרגע, אנחנו בשלב שאנחנו רואים ומדברים אחד עם השני, ופרצנו את גבולות המרחב, ואנחנו נמשיך לעשות את זה. עכשיו, הטכנולוגיה מבחינה זו, זה אמצעי שמבטא את אחד החסרונות הכי גדולים שאנחנו חיים אותם כל שבריר שנייה, ואנחנו לא מקבלים אותם, אנחנו דוחפים אותם ורוצים לפרוץ את הגבולות שלהם. מי שמבין טכנולוגיה בדרך הזו, הוא גם מפתח דברים מדהימים. מי שמבין טכנולוגיה שרק משהו שעושה דברים נוחים, אז הוא נתקע אני יודע מה, באפליקציות קטנות, הוא לא עושה את פריצות הדרך הגדולות, אוקיי? תחשוב על האייפון, אוקיי? מה הוא הבין שאחרים לא הבינו? אני זוכר כשהוא יצא עם האייפון הראשון, כל המומחים אמרו, מה, מי צריך את זה? למה צריך את זה? משוגעים מי שיקנו את זה, זה יקר מדי. מה הוא הבין? ההבנה שלו, שזה צורך לפרוץ את המרחב והזמן, גרם לכך שאנשים מיד בתת מודע שלהם הבינו את זה וקנו את זה. זהו, זו דוגמה איך להבין קצת מה זה טכנולוגיה. אני מנקודת המבט שלי, טכנולוגיה זה כלי הבאה מדהים. ואם אני מבין אותו ככלי הבאה, אז אני יכול בעזרתו, לעשות דברים שנראים כרגע מטורפים. אני יכול לספר לך על אחד הסטארט-אפים שלי, שאנחנו מנסים לבנות פלטפורמה עליה חפצים ידברו אחד עם השני. אוקיי? כמו הדוגמה שאני משתמש בה, היא הדוגמה של וואטסאפ, אבל לחפצים. אוקיי? ה-Internet of Things. לחפצים, אבל היום החפצים יש להם סנסורים ששולחים מידע אחד ספציפי. אבל למה? אני רוצה שהם ישוחחו. דברים שאני לא אמרתי להם שהם יכולים לשוחח עליהם. כמו שאנחנו עושים כרגע, וכמו שהציביליזציה שלנו בעצם התפתחה. אז אני רוצה שהחפצים גם כן יתפתחו, ויתחילו לשוחח אחד עם השני, ויגידו אחד לשני מה חסר להם, ויגידו דברים אולי שאני בכלל לא חשבתי שבכלל אולי יצטרכו או יוכלו לתת. וככה אני יכול להרחיב את היכולות של הסביבה שלי להיות הרבה יותר חכמות ולא להיות טיפשות, לא שולחן טיפש וחלון טיפש וכן הלאה. אני רוצה שכל הסביבה שלי תהיה חכמה, תדבר לא רק איתי ואני איתה, אלא תדבר אחד עם עצמה, כדי לשפר את כל הסביבה שלי כייצור תבוני. זו דוגמה. בחרת לדבר על הצד האופטימי של הטכנולוגיה, ואני מראש ביקשתי ושאלתי גם על הצד השלילי של הטכנולוגיה. בוא נדבר על הצד השלילי. אין דבר שאין בו צד שלילי. אנחנו רק נולדים, אנחנו מתחילים למות. אז מה? אין כזה דבר, דברים בלי צדדים. עכשיו, החוכמה כמובן, אם אתה עושה תחזיות, פה אנחנו חוזרים ליכולת שלנו לחזות, אז אתה מזהה גם דברים שליליים שאולי עלולים להתפתח, ומראש פרואקטיבי מנסה להימנע. אבל להגיד לך שאנחנו לא נעשה טעויות, אין כזה דבר. כל הזמן יהיו טעויות.
אבל בסך הכללי המין האנושי הוכיח עד כה לפחות, שהוא עשה טעויות גדולות, ואף על פי כן לאט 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 המין האנושי הלך והתפתח. ואני מאוד אופטימי למין האנושי. עכשיו, זה לא אומר שאנחנו לא נעשה, לא נעשה טעויות, ולא יהיו טעויות קריטיות, אבל בסך הכללי הייצור הזה, ההומו סאפיינס הזה, רק התחיל את דרכו באבולוציה. והוא עוד יעשה הרבה טעויות, אבל בסך הכללי החיוב יעלה על השלילה, ובעוד 1,000 שנה יהיו לנו צאצאים הרבה יותר חכמים, הרבה יותר בריאים, עם תוחלת חיים יותר גדולה, עם כלכלות יותר משופרות, עם יחסים בינלאומיים אחרים, כל הזמן. אנחנו לא יוצאים מנקודת הנחה דומסדייז האלה, שקוראים, אוטוטו העולם נכחד, זה לא אנחנו. השאלה שלי אם זה לא אימננטי למקצוע שלך, זאת אומרת, הרי בסוף, לשיטתך, אם המצב יהיה הרבה יותר גרוע, אז כנראה שאתם נכשלים בעקביות. זאת אומרת, הרי הרעיון של, ודיברנו על זה, הרעיון של העשייה שלך, היא בסוף לייצר שיפור של המין האנושי, ולהביא לו יותר ויותר תקומה. אבל אנחנו יודעים להגיד, ושוב, בטח בראייה לאחור, זאת אומרת, המהפכה החקלאית יצרה בעיות ברכיים, בסדר? אנחנו יודעים את זה היום. אנחנו יודעים להגיד ש... מדמה, אילן גור זאב כתב מאמר מדהים על, בעיניי לפחות, על השימוש שלנו ברכבים ועל זה שאיבדנו את התנועה האופקית, כן? כי פעם אנשים היו עולים לרגל והיו הולכים למסע ומתחילים והיה להם זמן להרהר. היום אתה תקוע בתוך קופסה ואתה לא אכפת לך לא מי מנך, מי משמאלך, רק לקצר את הטווח ולהגיע כמה שיותר מהר ליעד שלך. אז הוא אומר, אוקיי, אז איבדנו משהו, איבדנו את התנועה בינינו לבין האלוהים בדרך. וכן הלאה וכן הלאה, ובוודאי ובוודאי שאפשר לדבר גם על, יודע מה, על AI ועל השאלות של מה ה-AI בוחן שם בתוך הנתונים, ומה מניע אותו, מה מניע אותו, כלכלה מניע אותו, האם הוא גזעני או לא גזעני, האם ה-AI הזה הוא יודע לכבד נשים או לא, כלומר יש פה 1,001 שאלות מן הסתם שאלות, והן על השולחן. אבל לא הייתה טכנולוגיה שהמין האנושי פיתח, שבהתחלה לא הייתה מפחידה מאוד, חלק גדול מהאנשים, וחלק אחר השתגע מרוב התלהבות. לא הייתה כזה דבר, לאורך כל ההיסטוריה, תחשוב, אני רק מדמה לעצמי מה היה כשפיתחו את הגלגל, איזה פחד אנשים חטפו, אנחנו עכשיו נשבור רגליים ונשבור ראש, ונמות ונתגלגל, אותו דבר כשיצרנו פצצת אטום, היום ונורא. אבל בלי זה לא היינו מתקדמים ולא היינו מגיעים לשלב הזה שאתה ואני יושבים בתוחלת חיים הרבה יותר גדולה מאשר רק לפני 200 שנה, ובבריאות נקרא בסובה, אוקיי? ומדברים ומחליפים רעיונות ומקדמים את המין האנושי. עכשיו תזכור שאנחנו באמת ייצור תבוני מאוד מיוחד על פני הפלנטה הזו, אבל אנחנו רק בתחילת הדרך של האבולוציה שלנו, אנחנו לא יצירת הפאר של האבולוציה, עוד ייקח עוד מיליוני שנים, בין אם זה על פלנטה הזו, בין אם נצא לפלנטות אחרות, והדבר הזה הוא כל הזמן משתנה, כמו שהוא השתנה לאורך מיליוני שנים אחורה, וכל אלה שאומרים זהו אנחנו מגיעים לשיא או שאנחנו הדבר האופטימלי וצריך לשמור עליו, אני לא שם, אני לא יודע מה אחרים, אני לא הדבר האופטימלי. אוקיי, אז צריך לזכור את זה כל הזמן כאשר מתעסקים בכל סוגיה שהיא. עכשיו אני לא מפחד גם מטעויות, אין לנו ברירה, אנחנו לומדים הרבה מטעויות, וכנראה זו המערכת, ואגב, זה לא רק טעויות, גם מכאב. הכאב הוא מאוד חשוב להתפתחות של כל דבר. וכמובן, הכאב הוא תוצאה של טעות. אז כבר מישהו חכם אמר שהמתנה הכי גדולה שקיבלנו מהאלים, זה הכאב. כי הוא דוחף אותנו להשתנות, הוא דוחף אותנו להתפתח. וכנראה שזה זה מה שנקרא אלגוריתם של האבולוציה, אלגוריתם שדוחף אותנו כל הזמן. מה שמייחד אותנו אבל,
זה שאנחנו מודעים למה שאנחנו עושים, שזה הדבר הגדול. אוקיי, זה, ואנחנו עדיין לא התחלנו בכלל לטפל בסוגיה הזו של תודעה. בכלל, פילוסופים לאורך שנים, דתות, טיפלו בזה בצורה, אבל הגענו כרגע לשלב שבו, אוקיי, הרחבנו את היכולות הפיזיולוגיות שלנו, והרחבנו את היכולות הקוגניטיביות שלנו, עכשיו בוא נשאיר את ה-AI שיטפל בכל מיני דברים, רוטינות, יחפש דפוסים וידבר ויצייר ויקח אותנו למטוסים, ואנחנו נתפנה להתחיל לשאול את השאלות הגדולות שלנו, באמת, מה מייחד אותנו? יכולות קוגניטיביות? יש בעלי חיים יכולות קוגניטיביות יותר טובות. היכולת שלנו המייחד אותנו, שוב, למיטב ידיעתנו בנקודת הזמן הזו, זה שאני יודע שאני יודע. זה שאני מודע לעצמי, אני יודע שאני דוד פסיק. אני יודע שכשאני יודע, אני יודע יש משהו שאני לא יודע. זה הישג בלתי רגיל בתודעה. ואנחנו רק מתחילים למדוד את היכולת הזאת, ולהתחיל לפתח אותה, כמו שפיתחנו יכולות קוגניטיביות. אנחנו נתחיל לפתח אותה. זה זן אחר של בני אדם, שיהיו בו עוד 100, 200, 500 שנה. מי עושה את זה? מי עוזר לנו לעשות את זה? הטכנולוגיות שלנו, הכלים. זה כמו שהמלל, הטקסט, זה המצאה בלתי רגילה, והמספרים זה המצאה בלתי רגילה, שקידמו את כולנו. אז גם זום וגם אייפון וגם הדברים הכי מטורפים, שאנחנו משתמשים בהם להרק של אחרים, מקדמים אותנו. מכיוון שהזמן שלנו הולך ואוזל, ומכיוון שאני מכיר את המאזינים... לא דיברנו על המרחב, רצית המרחב. ובגלל שאנחנו גם רוצים לדבר על מרחב, אז אני הייתי רוצה באמת לנסות ולשאול אותך בהיבט הזה, איך לפי תפיסתך או איך שאתה רואה את הדברים, הולכים להתעצב חיינו בהיבט הזה של המרחב הפיזי שבו אנחנו חיים. כפי שאמרתי לפני כן, אנחנו נטועים בתוך המרחב והזמן, ולא מקבלים את זה כדבר נתון. ואנחנו כל הזמן שואפים לפרוץ את זה. אבל כדי לפרוץ את זה, אם אנחנו לא נבין את המאפיינים של המרחב והזמן ואיך הם משפיעים עלינו, אנחנו לא נוכל לפרוץ את זה, אנחנו רק נדמיין, נקשקש, נדבר וזהו. אז היום אנחנו יותר ויותר מבינים איך הטופוגרפיה שלנו, שאנחנו נטועים בה, משפיעה עלינו, איזה מין פחדים היא מייצרת עלינו, איזה מין תכונות אופי היא מייצרת עלינו, מזג האוויר בו אנחנו חיים, וכמובן גיאוגרפיה בה אנחנו חיים. יש ספרות אדירה היום בתחום הזה, שמנסה להבין למה למשל דמוקרטיות לא התפתחו במזרח התיכון, למה רק במערב, למה דתות מסוג א' או ב', למשל, למה יהדות התפתחה רק באזור הזה, ולא התפתחה בסין? ספרות מאוד יפה שמסבירה את איך האילוצים של מרחב ומזג אוויר, כמובן, מנהלות את הכוחות האדירים שדוחפים אותנו לכיוון מסוים. אוקיי, למשל, למה במזרח התיכון לא התפתחה דמוקרטיה? למה המזרח התיכון לא מצליח להגיע לרמה של מדינות דמוקרטיות, כפי שהמערב היה מת שזה יהיה פה? שאלה טובה. נכון. אוקיי, אז יש כאלה שיגידו, טוב, בני האדם פה, לא, הקרקע, המרחב בו המזרח התיכון יושב, מזג האוויר, יש לו השפעה קריטית, אם יהיה פה דמוקרטיה או לא תהיה פה דמוקרטיה. אוקיי, רק כדוגמה אני מבין לך כרגע. למשל, באירופה, או במערב נקרא לזה כרגע, הקרקע פוריה, ויש גשם במשך תקופות גדולות בשנה, ואנשים מגדלים את הצרכים שלהם, ויש להם גם חורף, בחורף יש שקט, לא מגדלים כלום, קר, אז מה הם עושים? נכנסים לתוך בתים, ויש להם זמן לעשות מה שנקרא פוליטיק, כי הם לא פוחדים שזה בשנה הבאה לא יהיה להם מזון. אז יש להם זמן להתחיל לייצר את
את היחסים בין קבוצות, יש מכיוון שכל אחד יכול לגדל דברים, אז הממשל לא חייב להיות דורסני כדי לשלוט במקורות התזונה. אוקיי? ולאט לאט מתפתחת מסורת, מתפתחות קבוצות ומתחילות לעשות פוליטית, תיתן לי ותן לך, וזה בסופו של דבר לאורך שנים, זה הופך להיות לממסד דמוקרטי יותר ויותר מסודר. כשאתה מדבר כרגע, אני הכל עושה את זה כמובן. אני רוצה להבין עד כמה זה באמת מלכת, זאת אומרת, האם הטענה הזאת אומרת משהו לגבי, נגיד, שאלות של הביטחון התזונתי של ישראל? זאת אומרת, נגיד, העובדה של ישראל מוותרת על החקלאות שלה. היום ונורא. או העובדה שישראל שימרה את החקלאות שלה לאורך השנים, שלא כמו שאר המדינות, כלומר, התפלת מים וכל הדברים האלה, האם, זאת אומרת, לפי התפיסה הזאת, לפחות אפילו בתת מודע, אלה דברים שמשמרים את הדמוקרטיה של ישראל. נכון מאוד. זאת אומרת, היכולת שלה לייצר את העצמאות שלה. נכון מאוד. עכשיו, למה במדינות אחרות במזרח התיכון זה לא קרה? המזרח התיכון יבש, מעט מאוד מים, ויש מים ליד נערות או ליד החוף. עכשיו, אנשים שגרו פה לאורך אלפי שנים, היו צריכים כל הזמן לדאוג שיהיה להם מה לאכול שנה הבאה. כי לא היה ביטחון תזונתי. עכשיו, כשאתה צריך לדאוג כל הזמן, אז אם יש איזשהו מקור שיש בו אפשרות לייצר ביטחון תזונתי, יש תמיד איזו קבוצה שתשלוט בזה בכוח. ואז זה מה שאנחנו רואים לאורך ההיסטוריה באזור הזה, מצרים שמשתלטת, כוחות דומיננטיים שלא נותנים להתפתחות דמוקרטיה, אלא הם תופסים מקום בכוח, על מנת לייצר ביטחון תזונתי לקבוצה מסוימת. הקבוצות האחרות, הן חייבות להיות עבדים, כדי להיות חלק מאותה מערכת. וכמובן, אם אתה לא קרוב לאיזשהו מרכז שלטון גדול שלקח את זה בכוח, אז אתה מתפתח בקבוצות קטנות, שכל הזמן רבות אחת עם השנייה, למקורות מחייה. ואין שם זמן לפוליטי להתפתח, לדמוקרטיה להתפתח. ואז אם אתה מבין את זה ככה, אז התוצאה הישירה של התמדברות, או עליית השטח המדברי, בגלל שינויי האקלים, היא לא מבשרת טובות למזרח התיכון במובן הזה. נכון מאוד, אלא אם כן, אנחנו חוזרים לטכנולוגיות. כמו שעשינו פה. ואז אנחנו ממשיכים לשפר, ומדלגים על החסרונות של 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 הקרקע עליה אנחנו יושבים. אוקיי? שזה אגב עוד יותר מדהים, כי זה גם בעיניי מסביר את הסכמי אברהם, כי בוא נראה מי זה האנשים שעושים איתך את הסכם אברהם. זה בדיוק האנשים שאומרים נביא את הטכנולוגיה למדבר. בדיוק. עכשיו, אפשר לנתח כמעט כל אזור. למשל, למה היהדות התפתחה באזור הזה? מה מיוחד באזור הזה שיצר את המיינדסט הזה של היהדות, ולא במקום אחר, אוקיי? אז אחת הצורות להסביר את זה, שוב, שים לב שאנחנו פה עושים משהו בלתי רגיל בצורת החשיבה שלנו, אבל זו הדיסציפלינה. הדיסציפלינה זה לנסות להיכנס עמוק לתוך ההיגיון, איך מערכת מתפתחת. לפעמים אתה מבין את זה, לפעמים לא. לפעמים ההסבר הוא כזה חלקי או רדוד, אבל אין לנו ברירה. כי בדרך הזו אנחנו יכולים גם, אפילו אם זה לא הסבר מושלם, אתה בעזרתו יכול להבין את המציאות ולשפר אותה יותר. אז למשל, אחד המוטיבים הגדולים של היהדות זה אל אחד, אחדות, שהכל זה מערכת אחת. עכשיו, למה זה התפתח פה באזור הזה, ולא התפתח במקום אחר? כי האזור הזה שנקרא ארץ ישראל הוא אזור מאוד מיוחד טופוגרפית וגיאוגרפית, יש בו את כל הסוגים של מזג האוויר, סוגי הקרקע, הכל נמצא במקום קטן מאוד, והטופוגרפיה הזו היא מחוברת אחת עם השנייה, החלקים הללו מחוברים, אתה פוגע בדבר אחד, אז אתה פוגע ופוסל מערכות אחרות. הדבר הזה של הוליסטיות, לראות איך הכל מחובר יחד, נבע מהקרקע עליה אנחנו יושבים. ואז בא הרעיון הזה של אל אחד, של איזה כוח אדיר שהוא מחבר את הכל.
דוגמה שאני יכול לעשות איתך את זה, למה האינדואיזם מתפתח במקום אחר, ולמה הנצרות, ולמה... זה ספרות מדהימה שמנסה לראות איך המרחב בו אנחנו חיים, הטופוגרפיה, המבנה של הקרקע, אם אתה חי על הר, או ליד נהר, או ליד ים, תחת דוגמה למשל גם ים, אתה רואה את זה סטטיסטית, מדינות או ערים שחיות ליד ים, הן הרבה יותר ליברליות, הן יותר דמוקרטיות, הן יותר מאשר אלה שחיים על הרים. והסיבה היא שמי שחי ליד ים, המוח שלו זה סחר עולמי, הוא מכיר קבוצות אחרות, הוא יותר פתוח, הוא לא מעניין אותו דעות ואידיאולוגיות, הוא רוצה קשרים, הוא איש העולם הגדול. זה עצם זה שאתה גר ליד ים, אתה הופך להיות יותר ליברלי ויותר פתוח. זה מדהים לראות את זה גם סטטיסטית במדינות שונות, זה לא תמיד אותו דבר בכל מקום, אבל זה, לפחות זה נותן לך הסבר לכל מיני תופעות, על מנת כמובן, שוב, לשפר מה שאפשר לשפר. זה המרחב, עוד לא התחלנו לטפל על זמן, אבל אנחנו רק בתחילת הדרך לאבולוציה מדהימה. אני מאוד מאוד אופטימי לייצור הזה, מאוד אופטימי, בניגוד לכל כך הרבה אנשים, אנחנו חיים בתקופה של מלנכוליה בלתי רגילה, של אפלה אינטלקטואלית, אני לא מצליח להבין את זה, החומרים שאני מקבל, החומרים שאני קורא, איך שאני מבין אותם, נותנות לי תחושה של וואו, איזה פוטנציאל אדיר, עוד לא התחלנו אפילו לגרד אותו. ויש כאלה שיגידו, אני טומן את ראשי באדמה, אבל אני לא חושב כך. אמרתי כאן, אני חושב שזה במרכאות מחלה מקצועית, זאת אומרת... לא, לא, תפעלי לשמוע, יש עתידנים שהם פסימיים. אז בשביל מה, אז... ויש עתידנים שהם אופטימיים, אני... אבל איך הפסימיות שלהם יכולה לעלות בכלל אחד עם... היום יש לי הסבר, היום יש לי איזשהו הסבר. מצאתי שהרי כולנו מקבלים את אותם נתונים, את אותם זה, ואחד הופך להיות פסימי, ואחד הופך להיות אופטימי. אגב, זה לא רק עתידנים, אתה רואה את זה כמעט בכל תחום. נכון. אתה קורא את אותו דבר, אתה רואה את אותה תוכנית טלוויזיה, כל אחד הופך להיות פסימי מזה או אופטימי מזה. אני מצאתי שאנשים שהם, יש להם נטייה יותר לפסימיות, זה אנשים שמסתכלים יותר על התהליכים כיצד דברים מתפתחים. אנשים אופטימיים אלה אנשים שיותר שמים דגש על נקודות ציון בהתפתחות. אוקיי? הדוגמה שאני אוהב לתת כדי להסביר את זה, זה אם צעירה, לפני שהיא חסת להיריון, מביאה ילד, והיא שומעת מישהו אחר שמסביר לה מה זה ללדת ילדים. אז מי שיסתכל על התהליך וההליך של הלידה, יגיד לה, וואו, עכשיו 9 חודשים לא תוכלי ללכת, את תקיעי ואת תכאבי ולא תוכלי לנשום, ויהיה חם בקיץ, ואחרי זה לידה, וואו, איזה כאב בלתי רגיל, תבקשי, שימו לך כבר מההתחלה אפידורה, אל תחכי, וזה, ואחרי זה ילד, עד שהוא כואב לו השיניים, והוא מקיא, והוא זה, ועד שהוא גדל, מי אישה שתשמע כזה תיאור, תגיד, אוי בואי, צריך ילד. ויש כאלה. לעומת זה, מישהו אחר שלא רואה את התהליך, אלא רואה נקודות ציון, הוא אומר, וואו, הריון, זה חוויה בלתי רגילה, הדבר הזה שגודל משהו, כן, יש לו כאב. כן, לברור חיים, כן, סוף התהליך, בריאת החיים. על לידה, אני לא הייתי מוותרת, על לידה, מה פתאום, כואב, אבל אתה שוכח את זה. וללדת, להביא, להחזיק משהו של וואו, ואחר כך הילד הזה אומר, אמא, אבא, ואחר כך הילד הזה נכנס לכיתה א' ויודע לקרוא ומגיע לחיים איזה הברקות, ואחר כך הילד הזה הופך להיות בר מצווה ונותן ספיץ' בפני 500 איש, וואו, איזה התרגשות זו, ואחרי זה הילד הזה מתחתן ובכלל מביא לך, אז מי שרואה נקודות ציון בתהליכים, הוא יותר אופטימי, אומר, יש דברים, יש צדדים שליליים לתהליך הזה, אבל בסך הכל זה,
זה חיים, אוקיי? אז זה ההבדל, ולדעתי אתה רואה את זה גם היום בארץ, אלה שרואים את מה שקורה לנו כתהליך כואב ובלגן ועצבים, אני כשאני ראיתי את הבלגן של השנה האחרונה, אמרתי איזה יופי, סוף סוף אנחנו מתחילים לטפל בסוגיות האמיתיות של המדינה הזו, מה זה מדינה יהודית ודמוקרטית, מה זה הדבר הזה, מה זה הייצור הזה, אז אנחנו עושים את זה עם מאבק וכוחות וכללות, בסדר, אנחנו עשינו את זה לאורך כל ההיסטוריה, כל ההיסטוריה אנחנו היינו כאלה, רבנו ועשינו טעויות, ואסור לך שנחזור על הטעויות, אבל אנחנו מגיעים כרגע לבשלות, שבה אנחנו אומרים, אוקיי, עד עכשיו בנינו את המדינה הזו, עכשיו אנחנו צריכים להסביר, מה, אוקיי, מה היא? מה המאפיינים שלה? ופה אנחנו מתנגשים, התנגשות וסתירות, זה דבר חיובי, באבולוציה של כל מערכת, ככה המערכת מתפתחת. עכשיו אני מסתכל על זה שוב כנקודות ציון, יש כאלה בתוך זה נחנקים, הפגנות וכללות וערוץ 14 וערוץ 12 וערוץ, אז זה כמו כל דבר בחיים, גם עתידנים יכולים לראות את העתיד חיובי או שלילי, ולזהות דברים שאפשר לעשות ואי אפשר לעשות בעוד. אבל באמת הזמן שלנו הולך וקצר, אז אולי בכל זאת, ככה לסיום, משהו על העת הזאת, ואיך אתה רואה את השנים הקרובות הזאת, בדיוק מהצד הזה שאתה אומר, אוקיי, אנחנו נמצאים פה בעצם בתהליך של לידה של משהו חדש, אנחנו כרגע בתוכו, וזה אולי נראה קשה ומסובך, אבל, בוא תפוס קצת אופטימיות לדבר הזה, כלומר, מה האפשרויות? אנחנו נכנסנו כרגע לחדר לידה, הלו, שם אתה לא יכול לדבר עם יולדת על אופטימיות, היא צורחת לך ומקללת אותך, ואומרת לך, למה בכלל הכרתי אותך? מה עשית לי? מה עשית לי, כן, היא אחר כך שוכחת איזה מזל, אוקיי, אבל אנחנו באמת נכנסנו כרגע לעשור של הכרעות, הכרעות בסוגיות פנימיות, והכרעות בסוגיות חיוביות, והכרעות הם בסך הכל, זה יהיה פשרות, וזה יהיה דברים שאנחנו לא חושבים שיהיו, ואולי אנשים, אם הייתי אומר להם את זה היום, מה הולך להיות, אומרים לי, אוי ואבוי, ואחרים יגידו לי, הלוואי וזה יהיה, כל אחד הרי רואה את זה, אנחנו לא רואים נכון, אפילו את ההווה, ולכן, מספיק שאני אגיד, שהגענו במדינת ישראל, לשלב של הכרעות שונות, בסוגיות שונות, וזה לא משנה מה יקרה בסופו של דבר, אחרי זה, זהו, גמרנו, רבנו, חלכנו מכות, עשינו כמה מלחמות, חטפנו והכתפנו, הנה, עכשיו התחלנו שלב חדש. כמו שקורה כל דבר בהיסטוריה. אבל אני חושב, okay. אני חושב שמה שמעניין במה שאתה אומר הוא שני דברים. אחד, שניקח לתשומת ליבנו שלא הכרענו עד היום. זאת אומרת שככה ייסדנו את זה, ואמרנו נשאיר את זה לאחר כך, ולכן אנחנו לא יכולים להתפלא שהגענו לשלב הזה, זה פעם אחת, פעם שנייה אתה אומר... אגב, במודלים זה תמיד בא 80 שנה לאחר הקמה של ישות חדשה. של פרויקט. כן. אז כאמור, אז הגיע הזמן להכריע, ומי שמכריע צריך מה שנקרא להתייחס ברצינות להכרעה שלו, לא יכול להשאיר את זה, זאת אומרת, ראוי לנו שההכרעה שלנו לא תהיה עוד פעם לא להכריע. כן, בדיוק, בדיוק. ולא לפחד מזה. ולא לפחד מזה, אכן. טוב, דוד, וואו, המון המון תודה לך על שעה מרתקת ומעניינת. אין לי מילים, באמת, המון תודה. נתראה בעתיד. בהחלט, בשמחה רבה, להתראות.